שלום חברים, כמו שהבטחתי לכם, אחת השאלות שלכם הוגרלה ועלתה בחכה שלי וקיבלה את התחזית האישית שלה לפי השאלה על מקצוע, על זוגיות, בריאות. מי שהוגרל, או יותר נכון הוגרלה, זו נורה, שנולדה ב-30.9.1952, אין לי את השעת לידה. אפשר לראות ביום את אלמנט המתכת, מה שבעצם מייצג את נורה. זה מדבר על אישה שהיא אסתטית, חכמה, בעלת זיכרון מעולה, חותכת מאוד בקלות, כן, לא שחור לבן, אין אצלה משחקים, מאוד דקדקנית, פרפקציוניסטית, לפעמים נחשבת כביקורתית. האחיות, המזלות הסינים הם דרקון, תרנגול ודרקון. בעצם לשעה אני לא מתייחסת. הדרקון היא מופיעה לי פעמיים. ולכן התכונות שלה הן יותר חזקות. זה מדבר על אישה שרואה 12 צעדים קדימה, היא בעלת כושר אלתור מעולה, חשוב לה באמת גם בזוגיות שלה, גבר שהוא חזק, שהוא כמו מגייבר כזה, הוא יכול לפתור בעיות בקלות, יש לו הסתכלות מחוץ לקופסה, מחוץ למסגרת. תרנגול אצל נורה מדבר עוד פעם על אסתטיקה, על ניקיון, על סדר, לפעמים על ביקורת, יכול להיות שזה הגיע גם מהבית. לפי העשור שהיא שייכת אליו 10 שנים, מאפריל 2010, בעצם נורה נמצאת באין מים ארנבת, וזה מדבר על קושי מסוים או על שינוי מסוים שקרה בעבודה. למרות שנורה לא שאלה, אז אני כבר רואה שהיה איזשהו שינוי בין הארנבת לתרנגול, הם לא מסתדרים, ולכן אני רואה שינוי שהיה יכול להיות ב-2011, אבל זה כבר נורה תגיד לכם בעצמכם אם זה היה נכון או לא נכון, או איזשהו קושי, שינוי. מבחינת הארנבת והדרקון, זה מדבר על זה שיש פה איזשהו שינוי מבחינה חברתית. נורה כבר לא מאמינה לכל אחד, ומאוד מומלץ שגם היא לא תיקח כמובן מאליו כל אחד ואחד. אפשר לראות את הדרקון גם בשנה, שנת 2012, יאנג מים דרקון. זה מדבר על 3 דרקונים מול ארנבת. זאת אומרת ש-2012 היא לא הכי קלה לנורה, יש לה הרבה לקיחת אחריות על עצמה, לפעמים האשמה עצמית, למה לא הולך, למה כן הולך, יכול להיות שזה גם מגיע מהמשפחה. מבחינת הזוגיות, אני מסתכלת על האלמנט ששייך לזוגיות שלה, וזה אלמנט האש. כבר אני יכולה לראות 2013-2014, זוגיות טובה שנכנסת, כבר מאמצע 2013, לשים ככה יותר דרייב לכיוון הזה, יותר להתעסק עם זוגיות. מאוד חשוב לנורה מבחינת האש, התשומת לב, האהבה, האהדה מבין הזוג, ומאוד ככה נראה לעין ש-2013 זו שנת הנחש. נחש וארנבת מדברים על קצת בדידות, ודווקא מתוך הבדידות, או מתוך כאילו המחשבה שוואו אני לבד, לא הולך לי, בעצם תבוא הזוגיות, ואפילו אפשרות למיסוד. אז אם גם אתם רוצים לדעת קצת יותר על התחזית האישית שלכם בתחום הזוגיות, הקריירה, הבריאות, מעברים, ילדים, אני בטלפון 052-870-8298 ולתאם פגישה אישית של שעה, ומכאן אני אאחל לכם שבוע מקסים ונפלא.